פתאום קם אדם בבוקר ומחליט שהוא עם ומתחיל ללכת. כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף. עם ישראל נמשל לגוזלים רכים וקטנים של נשר, שזה עתה בצבצו ובקעו מהביצים החשוכות. עיוורים, חלשים, עירומים, חלקם אף ישנים. האלוקים נמשל לנשר, שדואג גבוה בשמיים ומביט בקן, השוכן על שפת המצוק. הגוזלים אלו עם ישראל, בקעו מהביצים, מביטים סביבם, ולא רואים כלום. הם עדיין אינם מכירים את אבא, את מי שיצר אותם, מחיה אותם ומציל אותם. הנשר רוצה להיכנס אל הקן, אך הנשר נמצא בבעיה. אם הנשר ייכנס בבת אחת לקן, הגוזלים ייבעלו וימותו מגודלו הכביר של הנשר. לא יהיה בהם כוח לקבל אותו. ולכן, מה עושה הנשר בכדי להיכנס אל הקן? מאיר את קינו, מאיר את גוזליו, בכדי שההפתעה לא תהיה גדולה מדי. כך כותב רש"י, כנשר הזה רחמני על בניו, ואינו נכנס לקינו פתאום, עד שהוא מקסקס ומטרף על בניו בכנפיו בין אילן לאילן, בין שוחה לחברתה, כדי שיאורו בניו, ויהיה בהם כוח לקבלו. כך האלוקים מאיר אותם, עם ישראל, בניו, לקראת הגאולה, לקראת חזרתו של אלוקים הביתה, אל הקן. בשנייה שהאלוקים מתגלה, מהסתר פנים, זה יהיה מאוחר מדי. ולכן האלוקים מאותת לנו, דעו, הגאולה קרובה מאוד. סוף הגלות הגיע. אלוקים מסר לנו סימנים מדויקים, תסריט מדויק, מה יקרה באחרית הימים. שלב ראשון בגאולה זה קיבוץ גלויות חזרה לישראל, אחרי 2000 שנות גלות. בשנת 70, בספירה הנוצרית, נחרב בית המקדש, אחרי 420 שנה, שעמד בירושלים. ירושלים נחרבה כליל, ואנו יצאנו בעל כורחנו לגלות ארוכה בת 2000 שנה. ובאותם ימים הנוצרים צחקו עלינו, היהודים, לעולם לא תחזרו לארצכם, איתנו קראת השם, ברית חדשה. ואנחנו היהודים לא חדלנו להתפלל, ברוך אתה השם מקבץ נדחי עמו ישראל, ברוך אתה השם בונה ירושלים. כל חתונה היינו שוברים את הכוס להזכיר את החורבן, ושנייה אחת אחרי שבירת הכוס היינו שרים את שירת התקומה, שירת הגאולה של ישראל. כה אמר אדוני, עוד יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כי אשיב את שבות הארץ כבראשונה, אמר אדוני. כך אמר הנביא ירמיהו. האמונה הזאת ליוותה אותנו 2000 שנות גלות. העולם הנאור עשה הכל על מנת למנוע את ההבטחה האלוקית, על מנת שישראל לא יחזרו לארצם. בפתרון הסופי של היטלר, בשואת אירופה, נטלו חלק כמעט כל מדינות הנצרות. הגרמנים, הפולנים, האוקראינים, הבריטים סגרו את שערי ישראל מפני מעפילים יהודים שברחו מציפורני הנאצים והחזירו אותם הישר למשרפות. אמריקאים, למרות שטסו כ-2800 גיחות מעל אושוויץ, לא טרחו להשקיע אפילו פגז אחד בכדי למנוע את מכונת ההשמדה הגרמנית. השוויצרים הנאורים סגרו את שעריהם וקנו את רכוש היהודים, זהב וכסף, מהרייך הגרמני במחיר טוב ובכסף מזומן, בכדי שהמכונה הגרמנית תמשיך לעבוד בצורה יעילה ומשומנת. והערבים בארץ, בסיוע הבריטים, פגעו ביישוב היהודי ומנעו מישראל מלחזור לארצם. כמו שאומר הזוהר, והם יעקבו לבני ישראל מלשוב למקומם, עד שתכלה הזכות ההיא של בני ישמעאל. ולמרות הכל, וכנגד כל ההיגיון וכל הסיכויים, מבטיח הקדוש ברוך הוא שאומות העולם הם אלו שהתאחדו, ובאחרית ימי ישראל יחליטו ברוב לאפשר לישראל לחזור לארצם בצורה חוקית. You all know how to vote. Those who are in favor will say yes, those who are against will say no.
and the abstainers always they know what to say. Afghanistan, no. Belgium, yes. Bolivia, yes. Brazil, yes. Belarusia, yes. Cuba. The resolution of the Dutch Committee for Palestine was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstentions. בכ"ט בנובמבר תש"ח, 29 בנובמבר 1947, י"ז כסלו התש"ח, מתקבצים אומות העולם בארצות הברית ניו יורק. וכהבטחת הקדוש ברוך הוא לישראל על ידי הנביא ירמיהו, כי כה אמר אדוני, רונו ליעקב שמחה, וצהלו בראש הגויים, השמיעו, הללו, ואמרו הושע אדוני את עמך, את שארית ישראל. שארית ישראל הם אלו שיוותרו מהשואה של אירופה. שארית ישראל תזכה פתאום, כמאמר הנביא, לכבוד גדול ולא מובן מהגויים. כך כותב רש"י, שבאחרית ימי גלותם יוסר מעליהם השעבוד ויצלו, כי יהיו בראש הגויים, שהגויים ייתנו להם כבוד ויהיו בראשם. ומדוע? איך יקרה שפתאום הגויים יתהפכו ויתנו אישור ליהודים לחזור לארצם? בזכות מה? מסביר הזוהר הקדוש, בזכות התורה יחזרו בני ישראל לארץ ישראל ויקבצו מן הגלות. מבטיח רבי שמעון בר יוחאי בשם האלוקים, בזכות זה שישמרו תורה יהודים בכל מצב, בזכות זה שיהיו רבנים ותלמידי חכמים, ישמרו את התורה, בזכות התורה יחזרו לארצם באחרית ימיהם. בשלב הראשון יתחיל תהליך קיבוץ גלויות. הנני מביא אותם מארץ צפון, וקיבצתים מירכתי ארץ. בפחי יבואו בתחנונים הובילם, שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו ובאו לך. אומר לצפון תני, ולתימן אל תכלי, אבי בניי מרחוק, ובנותייך מקצה הארץ. אלוקים מחזיר אותנו חזרה לארצנו, אבל אנחנו כמו גוזלים קטנים, לא רואים כלום. הרי גוזל שבוקע מהביצה לא רואה את האבא שיצא אותו. בשבילו העולם הזה הפקר, אין דין ואין דיין, הכל מותר. הוא לא מבין את ההשגחה האלוקית, שההשגחה האלוקית היא השגחה נסתרת. ולמה אלוקים לא גלוי? אם אלוקים היה גלוי זה לא היה חוכמה להיות צדיק. הרי גם חיים הכט בתוכנית יצאת צדיק יודע שאם המצלמה גלויה אז כולם מזויפים. אז מה עושה חיים הכט? נותן לאנשים תחושה שהכל מותר. עושה מצלמה נסתרת, מיקרופון שתול, והכל מוקלט בווידאו. אתה יודע מה אמרו כבר פעם? חכמים לומדים משגיאות של אחרים, אבל איך קוראים לבן אדם שלא לומד אפילו מהשגיאות של עצמו? נו תגידו אתם. פישלת בן אדם, פישלת. דע מה למעלה ממך, עין רואה, מצלמה נסתרת, אוזן שומעת, מיקרופון שתול, וכל מעשיך בווידאו, בספר נרשמים. כך אומר האלוקים, משמיים השקיף אדוני על בני האדם, לראות האש משכיל בארץ, דורש את אלוקים. אדוני משמיים השקיף על בני האדם, לראות האש משכיל, דורש את אלוקים. האם יש אדם משכיל, חכם, שמבין בשכל שלעולם כזה נפלא חייב להיות בורא, חייב להיות יוצר, והולך אותו אדם ודורש, מחפש את האלוקים. הרי לא תיתכן תוכנית מושלמת בלי מתכנן, לא ייתכן סדר בלי מסדר, לא תיתכן יצירה מבלי יוצר, בניין מפואר מבלי בנאי, חוקי טבע מבלי מחוקק. מי חוקק בטבע? זריחה, שקיעה, קיץ, חורף, סתיו, אביב, אנרגיה, אטום, מוות וחיים. מקרה, פיצוץ. ומי יצר את הפיצוץ? ומי הכין את הפצצה? ומי הפעיל את הפיצוץ? ומי מתוך פיצוץ וחורבן יצר חיים? מה פתאום צמחו בבת אחת? פתאום קם אדם? פתאום צמח מהאדמה כמו תחיית המתים? הופיעו בארץ אריות, פילים, ג'ירפות, קופים, ציפורים, פרות, סוסים, אין סוף מינים מפיצוץ. בספרי הקבלה מובא בשם הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו,
שישנה תופעה אנושית, הקרויה עיוורון רצוני. לפעמים אדם יודע ומבין בשכלו שהוא טועה והולך בדרך לא נכונה, אך הוא מעדיף לסמא את עיניו, ואינו רוצה להתבונן ולחקור, אלא רק להישתף במרוץ הזמן המטורף. קח את הכל כמו שהוא, אז יהיה לך טוב ויהיה לך קל. הרי אם אלוקים היה גלוי, זה לא החוכמה להיות צדיק. אם אדם היה עושה מצווה במקום, נהיה מיליונר, עושה עבירה, מתחשמל, נהיה פחם. במציאות כזו לא היו צדיקים ורשעים, היו חכמים וטיפשים. חכם היה עושה מצוות כי זה כלכלי ורווחי, טיפש היה עושה פעם אחת עבירה ומבין את הרמז. והאלוקים אומר, עולם נקרא עולם מלשון העלם. ויומר, אסתיר פניי מהם, אראה מה אחריתם. אומר האלוקים, אני מסתיר את הפנים שלי מאיתכם, ואני רוצה לראות מה האחרית שלכם. אלוקים נתנו את הארץ בראשון אומות העולם, כמו שהיה בתקופת כורש. וממתין אלוקים 40 שנה בכדי שנתעורר, שנבין שיש מנהיג ובורא לעולם הזה. כך כתוב, 40 שנה עקות בדור, ואומר, עם טועה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי. 40 שנה עקות, כותב רש"י, 40 שנה אני אתקוטט איתכם, יהיו מלחמות אבל תנצחו אותם. ואחרי 40 שנה תיכנסו לדרך ללא מוצא. אין שום פתרון, לא מדיני, לא צבאי, לא כלכלי, לא חברתי, רק לצעוק לקדוש ברוך הוא, לאבא שבשמיים. כמו שבמדבר בחן אותנו אלוקים 40 שנה, כמו שכתוב, ותשקוט הארץ 40 שנה, כך יהיה גם באחרית ימיהם של עם ישראל. אנחנו חושבים שאולי אלוקים מדבר בצחוק, אבל הקדוש ברוך הוא מדבר ברצינות. 40 שנה בדיוק. היה זה ערב יום שלישי, 8 לדצמבר 1987, י"ז כסלו, התשמ"ח. 40 שנה אחרי כ"ט בנובמבר, י"ז כסלו, התש"ח. מחנה פליטים ג'באליה, עזה. מחנה דחוס המונה יותר מ-60,000 איש. בערב זה פרצה שם האינתיפאדה, ההתקוממות. פלוגת המסייעת מגדוד המילואים שגויסה ב-22 בנובמבר בפיקודו של המ"פ רוני, היא זו שספגה את המהלומה הראשונה של האינתיפאדה. בצהרי אותו היום אירעה בצפון רצועת עזה, סמוך לניסנית, תאונת דרכים קשה. נהג מסעית ישראלית ביצע בחוסר זהירות פנייה חדה בכביש ראשי ופגע במכונית פלסטינית, ובו במקום נהרגו 4 נוסעיה. לפנות ערב נערכה הלוויה המונית להרוגי התאונה. במהלך ההלוויה הופצו כרוזים על ידי המכללה האסלאמית בעזה, המגנים בחריפות את רצח 4 הפלסטינים, והטוענים כי לא מדובר בתאונה מקרית, אלא במעשה נקמה ישראלי. הידיעה שודרה ברשתות הרדיו הפלסטיניות, ובעיני ההמון הערבי הזוהם, השמועות הפכו לעובדות. כאשר חזרו אלפי המלווים מבית הכפרות בג'באליה, החלה פתאום הסתערות המונית לעבר גדרות המאחז הצבאי. מאות רבות של אנשים, נשים, צעירים ומבוגרים חדרו למתחם הצבאי, והחלו מיידים אבנים. חיילי המאחז החלו לירות באוויר וקרזו למפגינים להתפזר. אך למרבה הצער, דבר לא עצר את ים האדם הזוהם. ג'יהאד, ג'יהאד, מלחמת קודש, מלחמת קודש, נשמעה הקריאה. עזה כולה החלה להתלקח. המהומות סחפו את כל תושבי הרצועה להתקוממות נגד ישראל. תושבים רבים החלו לחסום בצינורות פלדה ואבנים כבדות את מרבית הדרכים במחנה. על גגות הבתים נערמו גלי אבנים והוכנו בקבוקי תבערה, ורחובות המחנה הצרים התמלאו בעשרות צמיגים. בלילה הופץ כרוז נוסף על ידי תלמידי המכללה האסלאמית הקורא לשביתת מחאה והפגנות מחאה. למחרת, ב-6 בבוקר, איש לא יצא לעבודה, וג'באליה התלקחה מחדש. אלפי פלסטינים יצאו משולבים להפגנות. בכותרות העיתונים הערביים פורסמה ידיעה, ישראל הרגה בזדון 4 פלסטינים. חיילי צה"ל המופתעים ניסו להגן בגופם על המוצב. החיילים לא תודרכו והיססו להגיב.
על פי החלטת רוני, מ"פ המאחז, יצאו 2 נגמשים וג'יפ צבאי על מנת לפרוץ את המחסומים שהונחו בלילה ולהפגין שוב נוכחות צבאית במחנה. הנגמשים פרצו את המחסום הראשון ונעו בסמטאות המחנה הצפופות, כאשר אלפי מתפרעים מיידים אבנים ובקבוקים על ראשי החיילים. צעירים ערבים עזרו אומץ והחלו לקפוץ על הנגמשים. היה צריך לנער אותם מהכלים בנסיעה מהירה. הערבים צעקו בעברית רהוטה לחיילי המילואים המבולבלים: תראו בנו, תראו בנו, תהרגו אותנו, מדוע אתם לא נותנים לנו צ'אנס? יותר טוב למות. החיילים החליטו לא להגיב והסתתרו בתוך הנגמשים תחת מטר כבד של אבנים. איש לא לימד אותנו איך נלחמים באנשים שרוצים למות ולא מפחדים מהמוות. הצעירים הערבים עמדו, הביטו בחיילים במבט נחוש, חודר ובטוח, פנו לאחור וצעדו בביטחון אל תוך הסמטאות. חיילי הגדוד נסוגו בבלה מהמחנה. דן שומרון הרמטכ"ל הכריז, תוך שבועיים זה ייגמר. סגן הרמטכ"ל אהוד ברק הבטיח, המשימה פשוטה, צה"ל ינצח. שר הביטחון יצחק רבין אמר, אין מה לעשות חבר'ה, פעם אחת תשברו להם ידיים ורגליים וזה יעצר. הלהבות החלו בג'בליה, אך עד היום האש לא כבתה. הנגמשים פונו וניסו לעצור את המהומות בג'יפים ממוגנים, אך המהומות גברו. ניסינו לעצור אותם כמעט בהכל, באש חיה, בכדורי גומי, באמצעים אחרים לפיזור הפגנות, השתמשנו בעלות, ברימוני גז, עשן ואלם, ניסינו לתפוס מיידי אבנים, הורדנו דגלי אש"ף, מחקנו סיסמאות שנכתבו על קירות הבתים. התחלנו שיחות במדריד וחתמנו על הסכמים והבנות באוסלו, נתנו להם צ'אנס ובנינו עבורם רשות פלסטינית, שלטון ומדינה עצמאית. אך למרבה הצער, השלטון המחוקק שבנינו להם, הם לא עצרו את האנשים שפגעו בנו. הפוך, הם הרגו והוציאו להורג את כל הסייענים שסייעו לישראל. بسم الله وباسم الشعب نفتح الجلسة. كيف أداء امبارح طلعت قلت عليها إني مكتوبة بالخط إيدك. أنت قلت هاي بالخط إيدي وهاي بخطك عليها. سيدي يعني في شغلات منها انت مسلم عن قناعه؟ نعم. تقدر تفهمني انت كشيخ ومطلع ومدرس قران تعمل دورات قران كيف تقدر توفق بين اسلامك وانتمائك والتزامك الديني وبين التزامك للمخابرات الاسرائيليه؟ أنا بعمري ما كنت ملتزم في المخابرات. شو اللي بيلزمك؟ كيف بتقدر توفق بين التزامك الديني والتزامك بالمخابرات؟ مقابل انت اخذت غصب عنه على رام الله، كانت لي اخذت تفاحه غصب عنه انت ما كنتش معه، لكن كنت قعدت مع ضابط مخابرات بسمى محمد منير قبل باسبوعين من حادث استشهاد محمود المدني، وواجهته قلت له هاي صورة محمود المدني وهذا محله وهذا بيته وهذا محلي وهذا الجامع اللي بنصلي فيه، هذا الحكي حصل ولا لا؟ لا ما حصل. اعطاك مصاري يوميها ولا لا؟ ما حصل الكلام ده. اعطاك فلوس ولا لا؟ فإننا نقرر وبالإجماع ما يلي. أولا إعدام المجرم منذر محمد موسى صبحي الحفناوي. מסרנו להם נשקים, בסיסים, נגמשים, ג'יפים ואפילו אמצעים לראיית לילה. יצרנו חיץ, גדר הפרדה באמצע המדינה, החלטנו על התנתקות, עקירת יישובים ונסיגה מגוש קטיף והשומרון. ביטלנו מחסומים, שחררנו מחווה לאבו מאזן בשנה האחרונה 970 מחבלים, אך למרות הכל, אם נודע על האמת ונהיה ישרים עם עצמנו, דבר לא עצר את הלהבות. המצב יידרדר מיום ליום. למרות ההתנתקות והנסיגה מגוש קטיף, אלפי טילים שוגרו מעזה אל יישובי הנגב. עשרות מנהרות מחברות את עזה אל מצרים, ובכל רגע אמצעי לחימה, טילים ארוכי טווח, תחמושת ונשקים מוצאים את יעדם בנקל,
אל סוחרי נשק וארגוני מחבלים. מאות ואלפי פלסטינים בישראל ובעולם מתנדבים להצטרף ולהתאבד במלחמה נגד ישראל. דוד המלך כותב שהמצב יסתבך ויסתבך. שיטת המלחמה נגדנו באחרית הימים תהיה בשיטת המתאבדים השהידים. כך כותב דוד, סבוני כדבורים, דועכו כאש קוצים. שאמר את זה דוד למעלה מ3,000 שנה לאחור, צחקו עליו. אמרו לו, אתה רוצה לדמי מלחמה? תאמר, סבוני כאריות, דובים, נמרים, למה דבורים? כותב רש"י, מה דבורה מכה ומיד מתה, אף הם מכים ומיד מתים. דבורה זה מתאבדת שהידית. לפני שיוצאת לפיגוע, מצטיימת בווידאו, שמה שלט. אומרת, אני אמות, גם אתם היהודים תמות. מדבורה כמעט אתה לא יכול להגן, היא יכולה להיכנס מכל מקום שהיא תרצה. סבוני כדבורים, דועכו כאש קוצים. בעיה נוספת, מסבירים חז"ל, ישלחו ילדים להתאבד נגדנו. לאויב לא אכפת לשלוח את הבן שימות, רק שהיא לא תראה את המוות. ותשלח את הילד תחת אחד השיחים, כי אמרה, אל אראה במות הילד. אחמד אסמאעיל יאסין נולד בכפר אל-ג'ורה בשנת 1938. לאחר מלחמת ששת הימים נותר ארגון האחים המוסלמים בעזה ללא מנהיג, ואז מונה יאסין לעמוד בראש הארגון. הוא היה פעיל במסגדים שבהם ניהל שיעורי דת. ב-1973, מיד לאחר מלחמת יום הכיפורים, החליט יאסין להקים אגודה תרבותית, דתית. לימים נודעה בשם אל-מוג'אמע אל-איסלאמי, המרכז האסלאמי. באותה שנה קיבל לידיו מסגד גדול בשכונת ג'ורת אל-שמס. מקום זה הפך במהרה למרכז רוחני, אשר שאב לתוכו עשרות מבוגרים וצעירים כאחד. בשלהי 1978, לאחר שצבר יאסין תעודה בזירה הציבורית, ורבים החלו פוקדים את המרכז בג'ורת אל-שמס, בבקשות מיאסין, בסיוע כלכלי, בהכוונה דתית, בלימוד, בתפילה. יאסין החליט להגיש בקשה אל רשם העמותות הישראלי. יאסין הבין שלאחר אישור רשמי של מדינת ישראל וההכרה באגודה ובפעילות שלה, יוכל לנהל בקלות חשבונות בנק, להעביר כספים, לגייס תרומות בישראל ובארצות ערב. חותמת ישראלית תהווה אישור בינלאומי שמדובר בארגון וולונטרי פלסטיני ולא חלילה בארגון טרור. על מנת שתיראה העמותה הומנית ומוסרית, ביקש יאסין לאגד תחתיה אך ורק פעילים בעלי השכלה גבוהה. בין הפעילים הבולטים היו הרופאים והרוקחים עבד עזיז אל-רנטיסי, מחמוד הזהר, אסמאעיל הנייה, מוסא אבו מרזוק, וכן מורים ומרצים כמו סאלח שחיידה. הבקשה הועברה בהיסוס רב על ידי הממשל הישראלי בעזה אל מדינת ישראל, רשם העמותות. וזו הניחה את הבקשה באישור העמותה הדתית מעזה אל שולחנו של שר הדתות דאז, מר אהרון אבוחצירא, ולעיונו של הרב הראשי לישראל דאז, הראשון לציון, הרב עובדיה יוסף. בין האישים נערך דיון קדחתני. הרב עובדיה הכיר מקרוב את הלכי הרוח במצרים, את האחים המוסלמים, את כיהן בין השנים 1947 ל-1950 בתפקיד אב בית הדין הרבני במצרים, וכסגן הרב הראשי למצרים בשנות ה-20 לחייו. ב-15 במאי 1948 עת פלש הצבא המצרי לישראל במקביל לצבאות לבנון, סוריה, עיראק וירדן. נעצר הרב יוסף על ידי השלטונות המצרים, נחקר ועונה בעוון אשמת ריגול לטובת ישראל, העברת מידע וסיוע לאויב הציוני. בין האשמות שנאשם הרב יוסף,
שאת שיעוריו בבית הכנסת מעביר בעברית, ומוסר סודות לאויב תוך כדי שיעור בשפה שאינה מובנת למצרים. במהלך החקירה ענה הרב יוסף בביטחון, את התורה נלמד כפי שקיבלנו אותה מהשם בשפה העברית. הרב עובדיה לא נכנע למצרים, אבל בהזדמנות הראשונה, לאחר קום מדינת ישראל, נסוג ממצרים והגיע לירושלים. לאחר עיון קל במסמכי העמותה, הבין הרב כי בקשת אישור העמותה אינה אלא תרמית. לאחר בדיקה יסודית ומקצועית, ולאור החלטת הרב הראשי לישראל, מסר שר הדתות את החלטת משרדו לממשל הישראלי. החלטת משרד הדתות אין לאשר את אגודת אל-מוג'אמע אל-אסלאמי. הנימוק להחלטה, פעילי הנמנים עם שרידי האחים המוסלמים, שהשלטון המצרי רדף אותם עד חורמה, ובגללם הוא פיזר את המועצה המוסלמית העליונה בעזה, שניהלה את חיי הדת ברצועה. עתה, בתקופת הממשל הישראלי, בא אחמד יאסין וכנופייתו להתאגד בארגון על במגמה לחדש את פעילותם השלילית והחתרנית במסווה דתי אסלאמי. אולם, למרות הכל, ממשלת ישראל העדיפה להתעלם מהזהרתו של הרב והחלטת משרד הדתות. גוף זה, אמרה ממשלת ישראל, יהווה משקל נגד מול אש"ף, ויצור מאבקי כוח פנימיים בין הפלגים היריבים ברצועת עזה, אשר סופן לשרת את האינטרס הישראלי. הממשלה דחתה את דעת משרד הדתות, ובתחילת 1979 אישרה ממשלת ישראל לרשום כדין את עמותת אל-מוג'אמע אל-אסלאמי בהנהגתו של השייח אחמד אסמאעיל יאסין, על פי חוק רשם העמותות בישראל. מיד לאחר אישור העמותה החל יאסין בשיגורם של סטודנטים מעזה ללימודים בחוץ לארץ ובארצות ערב, במיוחד במכה שבערב הסעודית. חלק נכבד מהסטודנטים שבו לישראל לאחר סיום לימודיהם והחלו דרכם כמרצים ומורים באוניברסיטה שהוקמה בעזה בחסות יאסין. עם פרוץ המהומות ברצועת עזה ב-1987 פקדו את ביתו של השייח אחמד אסמאעיל יאסין רבים ממאמיניו בשכונת זיתון בעיבורי עזה, וביקשו להצטרף למהומות ברצועת עזה ובאזור יהודה ושומרון. יאסין ענה בתקיפות, בשום פנים ואופן לא. עדיין לא הגיעה השעה ואין להתדרדר לפעילות טרור. סבלנות לסבר, אמר יאסין. יגיע היום שנצטרף למהומות ונוביל אותם, אך עדיין לא הגיע היום. יאסין גרס, אין להידרדר לעימות עם הצבא הישראלי, מכיוון שאין סיכוי לנצח בו את הישראלים. מוטב להתרכז בטיפוח החזרה למקורות האסלאם וגיבוש מוסדות דת גלויים. יאסין הסביר למאמיניו שאי אפשר לנצח את הישראלים. היהודים מכונים על פי האסלאם השעב אל-מוכתר, או פירושו העם הנבחר. עם ישראל זהו עם שיש לו שמירה והשגחה אלוקית מופתית שמגינה עליו. מי לא לחם נגדם? הכנענים, האשורים, הפריזים, הגרגשים, החיטים, היבוסים, הרומאים, הבבלים, היוונים, המצרים, מלחמת ששת הימים, סוריה, לבנון, ערב הסעודית, לוב, מרוקו, ירדן, מצרים, עיראק, סדאם חוסיין, כולם לחמו נגד ישראל. אין סיכוי לנצח אותם, מסביר יאסין. עם ישראל זהו עם שיש לו שמירה אלוקית מופתית שמגינה עליהם. שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה לאויביכם. אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תעשו מפניהם. כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם אויביכם, להושיע אתכם. הנה עם חיילי צבא הגנה לישראל שלוחי עמך הקרבים היום למלחמה על אויביהם. חזקנו ואמצנו, ריבה את יריבינו, נחם את לוחמנו, החזק מגן בצינה וקום העזרתנו ופדנו למען חסדך. אלוהי,
שיתמוך הגלגל, תקף בפני רוח. כאש תבער יער וכלהבה תלהט הרים. כן תרדפם בשעריך בסופתך תבהלם. מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני. יבושו יבעלו עד עד ויחפרו ויעבדו. עם ישראל זהו עם שיש לו שמירה אלוקית מופתית שמגינה עליהם. מבטיחה הגמרא בשם אלוקים. בכדי לחזק את השמירה האלוקית, חייבים עם ישראל לשמור תורה ומצוות. ועל כך בחר רבי יוחנן בן זכאי ואמר, אשריכם ישראל, בזמן שעושים רצונו של מקום, אין כל אומה ולשון שולטת בכם. ובזמן שאין עושים רצונו של מקום, מוסריכם הקדוש ברוך הוא ביד אומה שפלה. שאני גאה בכם, אומר אלוקים, אתם מנצחים. תנו עוז לאלוקים על ישראל גאוותו, וחלילה שלא, ויעשו ישראל הרע בעיני השם, וימסרם השם ביד פלישתים. בפברואר 1988 אימצו אנשי אל-מוג'אמע אל-אסלאמי את השם חמאס. מנהיגי אש"ף לא אהדו ומתחו ביקורת חריפה על החמאס. אש"ף אמר, ישראל היא זו שהביאה להקמת החמאס, כדי לפלג ולהחליש את האינתיפאדה ואת מעמדו של אש"ף באוכלוסייה הפלסטינאית. 10 חודשים לאחר פרוץ האינתיפאדה, מכנס יאסין את אנשיו ואומר להם, הגיע זמן חמאס. אומר יאסין, זה הזמן לצאת להילחם על ישראל. על פי אמונת האסלאם, היהודים הם אהל אל-כיתאב, עם הספר. אסור להילחם בו. אך אם יהודים כופרים באהל כיתאב, אם הם כופרים בכתב, דינם כופרים. אמנת תנועת ההתנגדות האסלאמית, חמאס, ב-18 לאוגוסט 1988. בשם אלוקים הרחמן והרחום, היהודים, הייתם הטובה באומות שהוצאו לבני האדם, מצווים את הטוב ושוללים את הרע, ומאמינים באלוקים. לו האמינו אנשי הספר, כי אז היה להם טוב. יש מהם מאמינים, אך רובם מושחתים. הם לא יזיקו לכם היהודים, אלא במעט. ואם ילחמו בכם, ייסוגו מפניכם, ולא ינצחו אתכם. הם נידונו להשפלה, היכן שיהיו, אלא אם כן, יחזיקו במסורותיו של האלוקים. היהודים העלו את חמתו של אלוקים. הם נידונו לחיי מסכנות, כי כפרו בפסוקי אלוקים, הם נידונו לכך, משום שמרדו ועברו על החוק. אומר יאסין, קיבלתי רשות מהשמיים, לבוא ולהילחם בעם ישראל. הכופר על ארדין אל מוקדסה, הכופרים על ארצנו הקדושה. שישראל זה עם נבחר, אך אם ישראל לא ישמרו מצוות, לא יהיו קרובים לאלוקים שלהם, הם כבר לא אהל אל-כיתאב, הם כבר לא עם הספר, הם כופרים. והמואג'דין, מלחמת הקודש, היא מלחמה נגד הכופרים. שאם היהודים שומרים מצוות, אי אפשר להילחם נגדם. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם. פלסטינים ירו משעות הבוקר 9 רקטות ופצצות מרגמה. איש לא נפגע. השם שנשארנו בחיים, זה מה שמרגישים. ניסים גלויים, מה שקורה לנו, מה שקורה לכל עם ישראל. עיוור מי שלא רואה. ניסים. בזמן שכוחות ההצלה סורקים את השטח, בבית הכנסת מתפללים. הגבאי שהגיע היום מוקדם מהרגיל, פתח את הדלתות והציל חיים. רשת ב' החדשות. חמאס ירה בשעה האחרונה 6 רקטות גראד. איש לא נפגע ולא נגרם נזק. איש לא נפגע ולא נגרם נזק. איש לא נפגע ולא נגרם נזק. אין נזק ואין נפגעים. הרקטה פגעה בשטח פתוח ולא נגרם נזק. בנפילות האחרונות באשדוד אין נפגעים. שלא היו נפגעים בכלל. שעון החול של עם ישראל הולך ואוזל, והקדוש ברוך הוא, אבא שלנו, תאב לחזור הביתה, אלא כן. באותם ימים יהיו יהודים חכמים, משכילים, שלא יצטרכו עוד סימנים. הם יחושו שהסוף קרוב, יחזרו בתשובה ויזכו להיגאל. ויהיו יהודים אחרים שלא יבינו כלום, וימשיכו במרוץ המטורף של החיים. וכמאמר הנביא דניאל, ולא יבינו כל רשעים, והמשכילים יבינו. אז בכדי לתת לכולם הזדמנות אחרונה להבין, אלוקים יהפוך את המציאות למורכבת מאוד.
הכל התרסק מול העיניים, כמו מגדל קלפים. המנהיגות, הכלכלה, הביטחון, חוקי הטבע, העולם כולו התהפך נגדנו. פתאום נבין בעל כורחנו שאי אפשר במציאות כזו להסתדר לבד בלי האלוקים. חכמי ישראל מתארים איך תהיה הנהגה ישראלית באחרית הימים. ועל אותו הדור נאמר ותהיה האמת נהדרת. ובאותו הזמן לא מלך ולא נשיא בישראל, ולא רואים נאמנים. כל מוסד הנשיאות התרסק. לא רואים נאמנים. לא יהיה מנהיג אמיתי שאפשר להאמין לו, ולא חסידים בעלי שם. והוא שנאמר בהושע הנביא כי ימים רבים ישבו בני ישראל. אין מלך ואין שר ואין זבח ואין מצבה. אין שרים נאמנים, אין הנהגה אמיתית נאמנה. את הצדיקים של עם ישראל באחרית הימים לא יאהבו כל כך, לא יקשיבו בקולם. כמו שכתוב, חוכמת סופרים תסרח, יראה חטא עם העשר. הצדיקים של עם ישראל, שאומרו להנהגה הישראלית, רבותיי, זה מופיע בתורה. כל התהליך שקורה כעת זה תהליך אלוקי. אף אחד לא יקשיב להזהרות שלהם. זה מה שיקרה לפני הגאולה. אין משיח בן דוד בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס. הבורסה העולמית תתרסק. אלפי אנשים מפוטרים ובלי פרוטה בכיס. שלום רב לכם. מחריפה קריסת הבורסות ברחבי העולם בעקבות המשבר הבנקאי בארצות הברית. מצב הביטחון התדרדר. נסראללה אומר השכם והערב, רבותיי, אולי שכחתם, המלחמה עדיין לא נגמרה. אנחנו רק בהפסקת אש. ישראל היא עדוונה. هذا كيان غاصب غير قانوني غير شرعي ولا مستقبل له في أرضنا ومصيره يعبر عنه دمنا والشعار الموت لإسرائيل. اسرائیل از صحنه روزگار حذف نشود این فریادها به قوت خود باقی הסורים פרסו 5 דיוויזיות בגבול רמת הגולן בפיקוד צפון, מחכים למלחמה נגדנו. מצרים ועזה הפכו למדינה אחת, וארגוני הטרור מחדדים חרבות. מה עוד צריך הקדוש ברוך הוא לעשות בכדי שנתעורר? אירועים בתוך הארץ, עכו, כפר קאסם, ג'לג'וליה, אינתיפאדה של ערביי ישראל. דחפור יצא למסע רצח בירושלים, הרג 3 ופצע 10. כל צה"ל בחופשה הוא שחיסל את המחבל אף שהיו שוטרים רבים במקום. ניסינו להכניס את רגליו מהדוושות, שלפתע הוא קם, צעק אללהו אכבר, לחץ על הגז. אלוקים אוהב אותנו. הוא מבקש תתעוררו. הגיע זמן גאולתכם. אתם עד כדי כך לא רואים שיש לכם אבא שבשמיים ששומר עליכם? זה כמו שאבא כועס על הילדים שלו. הוא לא רוצה להכות אותם. אז הוא לוקח חגורה ונותן טק מכה לשולחן. תתעוררו כבר. והקדוש ברוך הוא מרעיש את העולם. אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. רעידות אדמה, שיטפונות, רק בארץ 6 רעידות אדמה בשנה האחרונה, 3 שנים קשות של בצורת. הכנרת מתייבשת. הטרור האסלאמי משתולל בכל העולם, וכמאמר הזוהר, ועתידין בני ישמעאל לעורר מלחמות חזקות בעולם. וכשנשאל רבי שמעון בר יוחאי אם התורה צופה את הכל, אז איך העולם נראה בדיוק? ענה רבי שמעון בר יוחאי לפני 2000 שנה, כל ישובה דעלמה מתגלגלה בעיגולה ככדור. כל העולם זה כדור שמתגלגל בחלל. אילין לתתה ואילין לאלה. יש אנשים בתחתית הכדור, ויש אנשים בחלק העליון של הכדור. כד נעיר לאלין חשיך לאלין. כשמאיר לאלה, אומר הזוהר, מחשיך לאלה. לאלין יממה לאלין לילה, וכשלאלה יום, לאלה לילה. והכנסייה, שטענה שהעולם שטוח, עמדה מהצד ולהגה על עם ישראל. אותו רבי שמעון בר יוחאי מבטיח מה שיקרה בסוף. כל המציאות הביטחון, עתידין בני ישמעאל לעורר את כל העולם, לבוא למלחמה על ירושלים. הם יהפכו את הסכסוך בינינו לבינם, למלחמה שכל העולם על ירושלים.
מבטיחה הגמרא, כלו כל הקיצים. אלוקים אותת מספיק. הוא עומד להתגלות לעם ישראל ולאנושות כולה. האיתות האחרון לקראת הגאולה מבטיחה הגמרא, אין משיח בן דוד בא, עד שיעמיד עליהם מלך, שגזרותיו קשות כאמן, וישראל עושים תשובה ומחזירן למוטב. המן גר בפרס. המן רצה להשמיד ולהרוג ולאבד את היהודים ביום אחד ושללם לבוז. המן רצה לקחת את הכסף של היהודים ולסייע למשבר העולמי. מבטיחה הגמרא, לפני הגאולה שוב יקום המן באחרית הימים ויבקש להשמיד את עם ישראל. אחמדי מחמוד ניג'אן, או בפרסית אהמני מחמוד ניג'אן, גר בפרס ורוצה להשמיד ולהרוג ולאבד את כל היהודים ביום אחד, והעולם כמו תמיד יעמוד בצד ויחריש. ואז היהודים כמו אז יצעקו לקדוש ברוך הוא, אחר ישובו בני ישראל וביקשו את השם אלוהיהם ואת דוד מלכה. האלוקים יתגלה וירעיש את העולם וישמור על גוזליו על עם ישראל, ויבנה את בית המקדש השלישי וינחם את ישראל. תהיה תחיית המתים ונשמע את שופרו של משיח, מנהיג מלך אמיתי של עם ישראל. והיה באחרית הימים נכון יהיה הר בית אדוני בראש הערים ונישא מגבעות. לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. וישראל ששים ושמחים איש תחת גפנו ותחת תאנתו. ותהיה גאולה שלמה לארץ. והטיפו הערים עסיס, וכל הגבעות תדמוגגנה, ושבתי את שבות עמי ישראל, ונטעתים על אדמתם. ולא ינטשו עוד מעל אדמתם, אשר נתתי להם, אמר אדוני אלוהי. וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ. לא יריעו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את אדוני, כמים לים מכסים. והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. גם אתה, רגע אחד לפני נפילת המסך, קפוץ גם אתה על העגלה, ותזכה לגאולה שלמה. אדוני אלוהינו אדוני אחד אדוני השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. השם מלך, השם מלך,
השם ימלוך